אז ערב טוב לכולם, אני שחר ואני פרשתי לפני שנתיים טניס תחרותי. ברגע שפרשתי, כל מה שרציתי לעשות זה... רגע, ואני דוביק, אני אבא של שחר. הרבה מאוד שנים שחר הייתה באה אלינו למשרד ואומרת אני הבת של דוביק והכל התהפך, אני אבא של שחר. כן, אז כמו שאמרתי, פרשתי מטניס וכל מה שרציתי לעשות, בעיקר זה לעשות כלום. אחרי מגיל 6.5 שאני משחקת עד כמעט גיל 30, רציתי שלא תהיה לי מחויבות, שאני לא אהיה בלחץ, שאני לא אחשוב מה יש מחר, איזה תחרות, התקשורת עליי, כמה כסף עשיתי, איזה דירוג אני, פשוט לישון מעבר ליותר משבועיים במיטה שלי, לכבס את הבגדים שלי, אני לא מאמינה שאני אומרת את זה, אבל כן, להיות בבית בימי הולדת של משפחה, של חברות, לא לטוס לחול בחגים, מה שכולם כן רוצים, פשוט להיות בן אדם נורמלי, כמו שאומרים. וכשפרשתי הרגשתי שיש לי הרבה מה להעביר הלאה, עברתי המון הצלחות, כישלונות, אתגרים, מכשולים, ורציתי איכשהו להעביר את זה הלאה, אז עם אבא ישבנו וחשבנו, והגענו למסקנה לעשות הרצאות, שאני אעשה הרצאות, ופנינו לרפי. האבא, ישבנו וחשבנו, זה דבר שרץ לאורך שנים. זה רץ לאורך שנים מפני שטניסאי מקצועני הוא אחד מהספורטאים היחידניים שאין לו שום תמיכה מסביבו. אין לו תמיכה מסביבו, זה אומר שאין קבוצה עם יושב ראש ומנכ"ל ומאמן כושר ופסיכולוג, אין חברים לקבוצה, ובמקרה של הטניס גם אין איגוד שבעצם מארגן הרבה מאוד דברים ודואג להרבה דברים. ולכן היה צריך איזושהי מעורבות של המשפחה, נדבר על זה עוד מעט, אבל ישבנו עם אבא ודיברנו על מה אני אעשה, אחר כך זה חלק מהחיים שהתרגלנו אליהם בגלל שהיא הייתה טניסאית. לגמרי, אז... אז שם ההצעה הארוכה היא נקודה נקודה, זה צמד מילים שהמאמן שלי כשהייתי צעירה הנחיל לי. בטניס בשביל לזכות במשחק צריך לנצח נקודה ועוד נקודה שתגיע למשחקון, מערכה ובסופו של דבר למשחק. וזה הרבה פעמים שהייתי מאבדת מומנטום או הייתי מתרכזת בשופט או במאמן שעצבן אותי או בהורים שלא הייתי מרוצה ממה שהם עושים בצד. בדרך כלל. אז הייתי מתרכזת בכאן ובעכשיו, בנקודה הספציפית הזאת, וזה קשור לכל אחד מאיתנו בחיי היום-יום. לפעמים אנחנו מתפזרים בדברים מסוימים, וצריך לחזור לפוקוס מסוים. אז איך הכל התחיל? איך הכל התחיל? שוב, אבא נכנס לתמונה. אני במשך הרבה מאוד שנים ביליתי קרוב ל-50% מהזמן שלי בנסיעות, ותמיד הבאתי איזושהי מתנה מהנסיעות. פעם אחת לא מצאתי כלום, והייתי צריך להביא מתנה לשלומי, האח הגדול של שחר. והדבר היחיד שראיתי בחנות היה מחבט טניס, אז אמרתי, רעיון, נביא את המחבט הביתה, ובעצם משם הכל התחיל. אז יש לי אח שלומי גדול ממני בשבע שנים, ואחותי שני בארבע שנים גדולה ממני, והיינו, גרנו במכבים, אמא שלי הייתה צריכה, לא הייתה צריכה, היא הסיעה אותם כל יום לאימון, טניס, ולא יכלה להשאיר אותי בבית לבד. אז הייתי צריכה להצטרף אליהם, והייתי היפראקטיבית, והסתובבתי בין המגרשים כל הזמן, עד שיום אחד המאמן של אחותי, יגאל, בא אל אמא שלי ואמר לה, תקשיבי, אני רוצה שהבא שלך תתחיל לשחק טניס, יש לה משהו בעיניים. ולא הייתה שום כוונה של דלקת עיניים או משהו כזה, אלא ממש אש בעיניים. כן, וככה באמת התחלתי לשחק טניס, בגיל 6.5, וסיפור קטן, כמו שאתם יודעים, טניס זה ענף יחידני, שכמו שאבא שלי אמר... אתה הולך לעמוד בפינה עכשיו. הכל נופל על ההורים, הוצאות גדולות, ואני ואחותי תמנו ביחד בתל אביב דרום, וצריך לקנות נעליים, אין מה לעשות, צריך להחליף נעליים כל משהו כמו חודש, חודשיים, תלוי מתי... שבועיים, שלושה. מתי, איך הצלחנו לקרוע את הנעליים, אבל לא היה לנו, להורים שלי אז, בזמנו מספיק כסף, ואבא שלי באחת הנסיעות שלו לארצות הברית, הביא איזה פטנט חדש, דבק שקוף, ששמים אותו על הנעל, מכסים אותו, וכל הלילה הנעל הולכת לפריזר. זה הופך להיות מומי לגיטימי לגמרי. כן, ואני ואחותי היינו צריכות להתמודד עם זה יום אחרי זה, להגיע למגרש,
לפני האימון היינו הולכות לצד ומשפשפות הנעל שאף אחד מהילדים לא יראה את זה, שלא יהיה פדיחות, אבל אולי זה עשה אותנו, אותי במיוחד, קצת יותר חזקה בראש ובאמת נתן איזה פן אחר בילדות. אמא ואני ושחר, מהר מאוד הבנו שבעצם יש לילדה משהו, וראינו שזה הולך ולוקח יותר ויותר ויותר זמן מהחיים שלה בכלל, והחלטנו בשיחה משפחתית שיש שלושה דברים מאוד חשובים שאנחנו נעמוד עליהם, שאם היא לא תמלא אותם היא לא תשחק טניס. הדבר הראשון היה לימודים. לא לימדנו רף גבוה מדי, אצלנו במשפחה כל מי שקיבל 60 נחשב להצלחה, גם אחיה ואחותה. וזה מזכיר לי סיפור שאחד החבר'ה שעבדתי איתו היה עם ילדים די מוכשרים, וכשהבת הראשונה שלו, עדי, סיימה את הבגרות, הוא בא אליו ואמר לי, דוביק, תן לי להיות אבא פולני. אמרתי לו, לייזי, סע. עדי סיימה את הבגרות בהצלחה, אמרתי לו, איזה יופי, בממוצע 107. אני עד אז לא ידעתי שאפשר בממוצע יותר מ-100. חיבקתי אותו, אמרתי לו, לייזי, כל הכבוד. אחרי כמה שנים הבת השנייה סיימה, והוא בא אליו ואומר לי, דוביק, אני רוצה להיות אבא פולני, אני רוצה לשפוך. הבת השנייה סיימה, ממוצע 120. כבר ידעתי לא לשאול איך מגיעים לממוצע 120, שמרתי את הבושה בפנים, וכששני סיימה את הבגרות, שלומי סיים ראשון, שני סיימה השנייה, הלכתי ללייזי ואמרתי לו, לייזי, תן לי להיות אבא פולני. אמר לי, איזה יופי. אמרתי לו, שני סיימה. אומר, יופי, באיזה ממוצע? אמרתי לו, 120. הוא אומר לי, איזה יופי. אמרתי לו, שלומי ושני ביחד. אבל, אני העליתי את הממוצע, מזל שהתחתנתי עם רופא, אז העליתי את הרף לגמרי, אנחנו לא כאלה גרועים. אין ספק שמה-60 הפכנו ל-64. הדבר השני שאמרנו לשחר והסברנו לה זה שהיא חייבת לחיות חיים נורמליים, זה אומר שיהיו לה חברות. עכשיו, לילדה שנוסעת פעמיים שלוש בשבוע לתל אביב או לוינגייט ממכבים לאימון בוקר, חוזרת לבית ספר. אחרי בית ספר נכנסת שוב לאוטו, אוכלת ארוחת צהריים, עושה שיעורים באוטו, בדרך חזרה לתל אביב או לוינגייט, לא פשוט. אז פעם בשבוע ליזה הייתה יושבת עם שחר במוצאי שבת ואומרת, השבוע תחזרי מוקדם ביום כזה או בשעה כזו ותלכי לשחק עם חברות. עמדנו על זה שיהיו לה איזשהם קשרים לחיים נורמליים של ילדה נורמלית. שעדיין יש לי חברות מהבית ספר, שזה, תבינו שזה לא משהו הגיוני, כי רוב הבנות מהטניס העולמי אין להם חברות בכלל. אז הדבר השלישי היה ללכת לצבא. זה איזשהו מוטו שאצלנו רץ במשפחה. ושחר ידע שהיא חייבת להתגייס, אף על פי שהיו לה אופציות להינשא או למצוא פתרונות אחרים, לעבור לחול. לא שהיא עשתה הרבה בצבא, אבל כל פעם שהיא הגיעה לארץ, היא ידעה שלמחרת היא לובשת מדים, הולכת ליחידה. בין האימונים, אוכלת ארוחת צהריים וחוזרת לעוד אימון. כשאומרים לה, אוקיי, את יכולה ללכת עד הנסיעה הבאה. אז על ידי היתדות האלה ניסינו ליצור מצב שהיא תהיה קשורה לעולם, כי טניסאיות מסתובבות כל שבוע במדינה אחרת, כל שבוע בשדה תעופה אחר, במלון אחר, עם טיפול מאוד מאוד מסור, ואני חושב שחלק מהדברים האלה החזיקו אותה קשורה לקו כאן. וגם להבין שיכול להיות שהטניס לא יצליח, ואני צריכה להיות ילדה נורמלית, ולדעת שאם אני מתחילה משהו אני גם מסיימת, שזה עזר לי מאוד גם אחרי זה להיות בטניס כל כולי ב-100%. אז נגיע לחלק, אני מאוד אוהבת אותו, כמו שאתם רואים, כתוב פה מה אין, לא גבוהה ואין כישרון טבעי לטניס, אז אני 1.68 מ' וזה נחשב די נמוכה. כשהכניסו אותה לאתר הראשי של ה-WTA, היא אמרה לי, אבא תרשום 1.70 מ' כדי שהבנות קצת יפחדו ממנו. כן, אז רוב הבנות הן מעל 1.75 מ', באמת חזקות, גבוהות, אתם יודעים, מרוסיות, מזרח אירופה, וגם, אין מה לעשות, לא היה לי כישרון טבעי לטניס, וכשאני אומרת את זה, אתם מכירים נגיד את דודי סלע, את פדרר, הבחורים הם באמת, הם כמו קוסמים, איפה שהם רוצים לשים את הכדור, הכדור הולך, אצלי זה לא היה ככה. זה ממש לא היה ככה, היא נסעה לטורניר של נייק,
וכשהיא חזרה אמרתי למנכ״ל של האיגוד שנסע איתה, והוא אומר לי, אמרתי לו, תשמע, פנו אליי מחברת מחפטים, אחרי שהיא לקחה את הטורניר, אולי מחפט כזה, גדים כאלה. אמר לי, דוביק, לא משנה, שים חבל על המחפט של שחר, היא תמצא את הדרך לנצח את המשחק. אז באמת מה כן היה לי, הייתי חזקה מאוד מנטלית, הייתי עקשנית ומוכנה לעבוד קשה, גם ראיתם בסרטון, באמת זה משהו שבזכות זה שלא משנה מה הייתה התוצאה עד שהשופט לא היה אומר game set match, אני לא ירדתי מהמגרש ונלחמתי עד הרגע האחרון, יש המון סיפורים של קאמבקים אבל נחסוך את זה היום, וכל זה גרם לי והצלחתי באמת להיות שלוש שנים בתוך הקריירה, בטופ 20 בעולם, רוב הקריירה בטופ 50, וכמו שאתם יודעים, את הדירוג C של 11 שלנו. שחר יודעת, אבל אני תמיד מזכיר שגם היית 14 בעולם בזוגו. כן, אבא שלי גאה בזה גם. מה זה באמת, כל הדברים, התכונות האלה, זה לא משנה, לא חייבים להיות האנשים או הבני אדם הכי כישרונים במה שאתם עושים, כישרון טבעי, אבל צריך למצוא את החוזקות ובאמת ללכת עליהם עד הסוף, ולדעתי הם הרבה, החוזקות האלה הם הרבה יותר משמעותיות מאשר להגיד יש לי כישרון. זו לא תמונה שאני גאה בה וזאת אני. תמיד הייתה לי איזושהי בעיה מבחינת דימוי גוף ונשיות. כמו שאתם יודעים, בכל ספורט צריך ללכת הרבה לחדר כושר ושרירים, הייתי בארץ ואנשים רואים אותי ברחוב והם אמרו לי, וואי, את כזאת קטנה, כי כן, הטלוויזיה עוד יותר מגדילה ועוד יותר רואים את השרירים ומדגישה אותם, ותמיד שהייתי הולכת לקניות עם אמא שלי, אחותי, חברות, עד היום אני לובשת בגדים ואני אומרת להם זה גברי, כי תמיד היה לי איזה משהו אצלי שהרגשתי שאני קצת גברית בגלל שאני עושה ספורט, ואמרו לי, את לא גברית, אז זה לא נראה עלייך גברית. אני רק מזכיר לך שבגיל די צעיר היו שתי נשים שדי השפיעו על אליזה ועליי בנושא הזה. אחת הייתה פסיכולוגית של מרכז הטניס ברמת השרון, והשנייה הייתה אימא של סנדרה שהייתה מאמנת של שחר. בגיל 13-12 כבר. ושתיהן דיברו עם אליזה ביתי ואמרו, תראו, גם שני וגם שחר משחקות טניס, הרבה מהבנות מסתובבות עם מכנסיים נורא רחבות ועם גרביים עד הברך, תקפידו שהבנות יוכלו לשמור על איזושהי נשיות גם כשהן נמצאות על המגרש, גם כשהן מתאמנות, ולהרגיש עם עצמן טוב. אז למזלי גם שהגעתי לטופ העולמי, על הטופ העולמי היה לי ספונסר של ריבוק 9 שנים, ופעמיים בשנה היו מצטרפות אליי לתחרות תופרת של ריבוק, מהצוות, המנהלת, שהיו באמת באות ומתייעצות איתי איזה בגדים אני רוצה, איזה צבעים, כמו שאתם רואים אהבתי מאוד צבעים זוהרים שמתאימים לכובע, מתאימים למגני זיעה, מתאימים לנעליים, וזה איזה משהו שהייתה לי פריבילגיה שנהניתי ממנה לגמרי לאורך הקריירה. אני תמיד לא יכולתי להבין, היו כמה פעמים שהייתי במלון כשהמשלחת הזאת הגיעה, הם נסגרו בחדר ל4 שעות, על מה יש לכם לדבר? אם יהיה מלמלה פה, אם לא יהיה אבי, אבל כנראה שזה עזר.